אנחנו פה בעוז ציון אחרי לילה מסוכן מאוד של שישה בקבוקי תבערה שנזרקים כאן לתוך בית כשחבר'ה צעירים ישנים פה. לא צריך לחשוב מה היה קורה חס וחלילה, לא, זה היה הפוך. השקט שבו זה עובר הוא בלתי מתקבל על הדעת. אז קודם כל כוחות הביטחון חייבים לעשות הכל כדי לשים עוד היום את ידם על המחבלים שביצעו את הפיגוע ואת ניסיון הרצח הזה. וכדרכם של יהודים טובים, התשובה הציונית שלנו זה לחזק את האחיזה בארץ ישראל. עכשיו צריך לעמוד לימינם של החבר'ה הגיבורים שנמצאים פה יום יום, שעה שעה, חודשים וכבר שנים, מחזיקים פה את ההתיישבות במקום, ולעזור להם לגדול ולהתפתח כדי שהמחבלים פה ליד יבינו שכשהם מנסים לפגוע אנחנו רק מתחזקים ונמצאים פה יותר חזק, יותר גדול ועם שורשים הרבה יותר עמוקים.